מתוקה, שמחה, מאושרת, עם הרבה צמיחה, עם הרבה שמחה, עם הרבה ברכה והצלחה. יש שאלה מפורסמת ששואלים, אולי הכי מפורסמת, שאלה מפורסמת, ידועה, שהיא אמורה לעזור לנו להתאפס יותר ולהבין את המשמעות של של ראש השנה ויום הכיפורים יותר טוב. כן? ויש לנושא הזה כמה תשובות, וכל אחד יותר מדייק את ההבנה. הראשונה היא כמובן שיום הכיפורים הוא לא פחות יום דין מראש השנה. בוא נאמר, אם זה יום דין, אז גם זה יום דין. ויום כיפור, אנחנו בעיקר, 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 עיקר יום הכיפורים מהו? שאנחנו עומדים לפני השם. אנחנו עומדים כי היום השם נראה עליכם. יום כיפור זה יום שבו הכהן זוכה להיכנס לקודש הקודשים. מה יש שם? מה יש בקודש הקודשים? ארון, הקרובים, ו... מה יש שם? חוץ לארון הקרובים. שכינה. תניא אמר רבי שמעון בן אלישע. פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת וראיתי וכו'. והרי את השם יושב כסא רם ונישא ושולם מלאים את ההיכל, כך אומר ישעיהו. הקדוש ברוך הוא נקרא שוכן הכרובים. הכניסה לקודש הקודשים היא כניסה לעמוד מול השם. ולכן אנחנו אומרים, לפני השם תתארו. לא רק הכהן הגדול עומד לפני השם. הוא עומד הכי, כי הוא הכי כמו משה בהר סיני. הוא היחיד שנפגש לגמרי בשם כולנו. עם הבגדים שהוא קנה מכספי כולנו, והקטורת שנקנתה מכספי מחצית השקל של כולנו. וכל העבודה של כולנו. כן, והוא מתפלל לכולנו. הוא נציגנו לפני השם, וזה עושה לנו משהו, כי גם אנחנו עומדים לפני השם ביום הכיפורים. אנחנו עומדים לפני השם גם פה וגם פה. אבל צריך באמת להבין את הסדר הזה. והסדר הזה הוא... הוא קריטי, כי יש הבדל גדול מאוד בין מה שקורה לפני ראש השנה למה שקורה אחרי ראש השנה. יש לזה הרבה ביטויים, אני אשתמש בביטוי של הזוהר, כי אנחנו נמצאים בצפת, אבל זה, תוכלו ליצור הרבה ביטויים מסוג אחר. יש תשובה תתאה ויש תשובה הילאה. יש תשובה תחתונה ותשובה עליונה, וכדי שלא יישאר רק בגדר מילים יפות ובארמית וזה וסיסמאות, ננסה רק להבין אותם, מה זה תשובת התאה ומה זה תשובה הילאה. אז זה מושגים שאנחנו יכולים להבין אותם ובתוכנו, ואני גם אגיד לכם שתשובת התאה קל יותר לעשות. תשובת התאה זה תשובה על חטאים מוכרים שאנחנו יודעים אותם בינינו, נפילות קטנות, שאנחנו נופלים בדיבור לא נכון ובהתנהלות לא בריאה של קנאה ושנאה ותחרות וקטנוניות, כן? זה נקרא תשובת התאה. תשובה שאנחנו בעיקר עושים אותה, בעיקר בחודש אלול. יש עושים אותה יותר, יש עושים אותה פחות. זו התשובה שאנחנו עושים לקראת ראש השנה. למה? מכיוון התשובה ההילאה והתשובת התאה הם כרוכים זה בזה. אין זה בלי זה. אין אחד בלי השני. זה אולי יסוד מוסד שאנחנו נדבר עליו בהמשך. אבל קודם כל שנבין מה זה תשובת התאה.
תשובת התאה. אדם שלא קם בבוקר, נמרח לישון, סוג של עצלות, כן? ומתגבר על העצלות הזאת, זו תשובת התאה. אדם שצריך להתגבר על צניעות, כן? זו תשובת התאה, זו תשובה... אדם צריך להתגבר על אופן שמירת השבת שלו. כמה קדושה יש לו בשבת, או כמה חולין יש לו. כל מיני דברים מהסוג הזה של... זה תשובת התאה. תשובה הילאה זה משהו אחר לגמרי. אני אומר אחר לגמרי, זו אולי לא המילה הנכונה, אבל זה משהו, קומה אחרת. קומה נוספת. הרי מה אנחנו, על מה אנחנו מדברים בראש השנה? אנחנו הרי לא מדברים על הצרכים שלנו, ולא, כמעט ולא מזכירים את העניינים שלנו. ממש לא. ראש השנה, בכוונת מכוון, אין וידוי. אין וידוי גם יום קודם. 30 יום אלו בסליחות, אז ודאי בערב ראש השנה אמורים להיות סליחות. לא, אין סליחות בערב ראש השנה. רק לפני כן, אנחנו מחליפים איזשהו ראש. ומה עסוק הוא כל ראש השנה? הוא עסוק בתפקיד הגדול שיש לעם ישראל. להחזיר אותנו לתפקיד הגדול שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תפקיד גדול, הוא אומר לאברהם אבינו, ממש בתחילת דרכו, הוא לא אומר לו תחזור בתשובה על זה, או תחזור בתשובה על ההוא. כל התחילת הדיבור של הקדוש ברוך הוא עם אברהם, מה היא? לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך. והגדת אל השמך, ויהיה ברכה, ונבריחו בך כל משפחות האדמה. אחי, בני, יקירי, אברהם, תהיה עם גדול. יפה מאוד מה שאתה עושה פה בארם, שאתה שובר פה את האלילים, על הכיפק, כל הכבוד, כולנו מוחאים לך כפיים. אבל לא זה התפקיד שלך. לשבור פה אלילים ושם אלילים, אני רוצה שתהיה גדול, שתביא ברכה לעולם, שנברכו בך כל משפחות האדמה, שתקרא בשם השם, שתקים עם גדול, שנתקן את העולם. ולכן אברהם עוזב את מקומו ועולה לארץ ישראל, להיות עם גדול, וזו תשובה גדולה. אחת הפעמים שנתקלתי באמירה הזאת, שהיא ממש, ממש נערה אותי. זה אמנם לא קשור כל כך לערב ראש השנה, אבל זה קשור מאוד מאוד מאוד. זה אירוע שקרה ב... חג השבועות בשנת, לא יודע, לפני 500 שנה בערך. יושב רבי יוסף קארו בטורקיה, בקושטר, ביוסלביה, באיזשהו מקום שם באזור, ולומד תורה, בקדושה, בטהרה, בשמחה, במדרגות, הוא כותב את השולחן ערוך, הוא כותב את הבית יוסף, הוא עוד לא כותב, רוצה לכתוב, לא, צומח להיות תמיד חכם. ובליל שבועות הוא ורבי שלמה לוי אלקבץ ועוד חבורה של פחות מעשרה אנשים יושבים ועושים תיקון ליל שבועות, ותוך כדי התיקון מתגלה עליהם השכינה, מעין מה שהתגלתה לאברהם, נאמר, אני לא יודע באיזה למדוד, כן, אבל בוא נאמר עם אותם דיבורים של שהשכינה באה ואומרת לאברהם, לרבי יוסף קארו ולרבי שלמה לוי אלקבץ, תתעוררו, תקומו, מה אתם עושים פה? חלס? אני אומר את זה במילים שלי, כדי לראות את זה במילים שלכם. גירשו אתכם מספרד, הלכתם לפורטוגל. מפורטוגל הלכתם לטורקיה. שכחתם מה התפקיד שלכם. יש לכם תפקיד. וכל עוד אתם לא ממלאים את תפקידכם,
שכינתה בגלותה. התפקיד הגדול של לקרוא בשם השם, כמו אברהם אבינו, הפסדתם אותו, שכחתם אותו. מה אתם עושים? שכחתם את עיקר התפקיד שבשבילו עם ישראל נוצר? קומו, תעלו לארץ ישראל, ויש שם משפט, שלולא היה כתוב, אי אפשר לאומרו. הוא אמר להם, תעלו, ואם לא, דמכם בראשכם. זה נשמע נורא, נכון? מה? לא הייתה להם בחירה, אם לעלות או לא לעלות. לצערנו, כן הייתה להם בחירה. מכיוון שרבי יוסף קארו היה במעמד אדיר, אבל בפועל, עם כמה אנשים הוא עולה? כמה אנשים עולים איתו? עשרות, לא יותר. לאורך הדורות, הוא לא היה היחידי שהבין את זה, שקלט את זה. ענקי עולם, כמו רבי נחמן, קלט את זה. ואמר לכולם, חלס, ארץ ישראל, חלס. הוא עולה. כמה עולים אחריו? כמה עולים אחריו? המשרת שלו עולה איתו. מי עולה איתו? הבעל שם טוב לארץ ישראל, כמה עולים אחריו? הבת שלו. הגרל על ארץ ישראל, כמה עולים אחריו? אפילו אשתו לו. זאת המציאות. זו המציאות. להחזיר את עם ישראל בתשובה הילאה? זה חתיכת סיפור. לעבוד בכל מיני מקומות בגלות, לעשות תשובת התאה, לא לחלל שבת, לא לאכול טרף, לא לדבר לשון הרע, מצוין, כולם עשו את זה מצוין. אבל הוא אומר את השכינה לרבי יוסף קארו, את המשפט הבא. אם הייתם משערים אחד מאלף אלפי אלפים, מהצער שאני שרויה בו בגללכם, לא היית יכול לחייך בחיים שלך. מה זה בגללכם? הצער ש... מה זה אחד אלף אלפי אלפים? היחס בין תשובת התאה לתשובה הילאה? זה יחס בין אחד אלף אלפי אלפים. וזה בגללכם? כי אתם לא מבינים את תפקידכם? ואתם שוכחים אותו. נדמה לכם שאם אתם מצליחים להגיע לאיזושהי דבקות וחלות הנפש לאלוקים ולשיר לשיר חדש לקדוש ברוך הוא, בזה את תפקידכם מילאתם. טעות. אם אתה רבי יוסף קארו מצליח להגיע למדרגות עילאיות, ששכינה נגלית עליך. ובזה את תפקידך המילית, טעות, דמך בראשך. לא זה מה שביקשתי מכם. מה ביקשתי? מלוך על כל העולם כולו בכבודך. וינסה על כל הארץ בעיקרך. והופע בידה הגאון נוזח על כל יושבי תבל ארצך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו השם אלוהי ישראל מלאך ומלכותו בכל משלה. זה תפקידכם. וזה נקרא תשובה הילאה. ואת התשובה העילאה הזאת אנחנו עושים, מתחילים אותה בראש השנה. וכל ההפטרות של שבע דנחמתה הם בדיוק המסלול שמוביל אותנו צעד אחר צעד
מהתשובה התתאה לתשובה העילה. שבת הנחמה אתם מתחילים כידוע ממוצאי תשעה באב, ומסתמים כידוע לכם בראש השנה, כי כל תפקידם הוא לקחת אותנו ולומר לנו, התנערי מאפר, קומי לבשי בגדי תפארתך, קומי אורי, כי בא עורך, כבוד השם עליך זרח, כי החוש כי הנה החושך יכסה ארץ וערפי לאומים, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. זה תפקידכם, תשובה עילה. וזו תשובה לא קלה. אנחנו יכולים להגיע אליה רק אחרי שעברנו את חודש אלול. אנחנו נכנסים לעשרת ימי התשובה. זה פאזה אחרת, זה קומה אחרת. זה לא אותם, זה אולי, אולי נוסח, אבל זה קומה אחרת של סליחות. זה סליחות שעניינם לומר לנו, כמו שאלוקים אומר לאברהם, לך לך ואצלך לגוי גדול, ואברכך וגדלה שמך. תשובה, יש תשובה עילה. אנחנו מזכירים את התשובה העילה הזאת לעצמנו כל יום, ברבה הזדמנויות, אבל ההזדמנות הראשונה שאנחנו מזכירים את זה לעצמנו, או כמעט לאורך כל התפילה, כדי שנשים לזה לב, כי אני אומר, זה לא יפה לומר, אבל זה נכון, הרבה שנים אני לא שמתי לב לזה. הרי זה התוכן של כל קדיש. אנחנו פשוט רגילים בקדיש ועונים על אוטומט, אבל זה ממש לא נכון לעמוד על אוטומט, זה נכון יותר להתבונן במה שאנחנו אומרים. מה אומרים בקדיש? קדיש כתוב שכשאומרים אותו, הגמרא אומרת, זה ממש מופיע בתחילת כל התלמוד כולו, בתחילת מסכת ברכות זה כתוב. ממש בהתחלה כתוב שאליהו הנביא פוגש את אחד מחכמי ישראל ואומר לו, אתה יודע מה קורה כשאתה אומר יש מרבה? הקדוש ברוך הוא אומר, מה עשיתי? למה גירשתי את עם ישראל מארץ ישראל? אוי לו לאב שהגלה את בניו, אוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. חבל שהם בגלות. זו תשובה עילה, ויש לזה גם תשובת התאה. כתוב שמי שאומר יש מרבה בכל כוחו, מוחקים לו גזר דין. גם אם יגזר לו גזר דין של לא יודע מה, 900 שנים גיהנום. אם אתה אומר יש מרבה בכל הכוונה שלך, מוחקים לך. רגע, למה? מה זה, אין דין ואין דיין? לא, יש דין ויש דיין. אם אתה עושה תשובה עילאה, בדרך נכנס כל התשובת התאה כבר בהליכה. כל הקדיש זה תשובה עילאה. כל הקדוש ימלוך על כל העולם כולו בכבודו, התגדל, התגדש, לכל העולם, לעל מעל מיה, התברך, והשתבח, והתפאר, והתרומה, והתנשא. זה הרצון שלנו. מי שאומר את זה מכל הלב, שזה הרצונו, זה תשובה אלה. וכל הקדישים נועדו, על פי האריזל, להעלות אותנו מעולם העשייה, לעולם שמעליו, עולם היצירה, עולם היצירה, עולם הבריאה, עולם הבריאה, עולם האצילות, מושגים, עברית, להעלות אותנו מתשובת התאה לתשובה עילאה. תהיו אנשים גדולים, תחשבו מחשבות גדולות. תייצרו שאיפות גדולות, תחיו חיים משמעותיים. זה נכון, זה בנוי על כך שאני לא רק חולם חלומות גדולים, וכשאני צריך לדבר עם החבר שלי, אני מדבר איתו בעזות פנים. אז אלול קודם לראש השנה. אי אפשר להגיע לראש השנה ולדבר גבוהה גבוהה, איך אומרת חנה? אל תרבו, תדברו גבוהה גבוהה, יצא הטלק מפיכם. כי אל דעות השם ולא נתקנו עלילות. אל תעופו גבוה, תשכחו את הבסיס, את היסוד.
יש תהליך יסודי שאתה צריך לתקן אותו בתוכך פנימה, אבל אל תישאר כבול במקום הזה, ואת התשובה הזאת אנחנו אמורים לעשות, זה ממש יסוד. להזכירכם שוב עוד מושג מתוך האריזל, אבל זה רק שוב תרגום לשפה של הארי, מושגים שאנחנו מכירים אותם, ולפעמים שקוראים שם לדברים, אז זה פשוט אורז אותם, שם אותם במקום שלהם, מאפיין אותם בצורה נורא טובה. אומר האריזל, מה ההבדל בין מה קרה ל-24,000 תלמידי רבי עקיבא? שנכשלו ומתו. ולמה החמישה תלמידים שקמו לרבי עקיבא אחר כך, הם כל כך הצליחו? רשב"י, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, מה נשתנה? והוא אומר במילים שלו, אבל זה מילים מאוד משמעותיות. ה-24,000 היו במוחים דקטנות. והחמישה תלמידים היו במוחין דגדלות. שוב, זה מילים, אנחנו צריכים לאחז לא במילים, אלא לא במשל, אלא בנמשל, לא במעטפת, אלא בתוכן. התוכן, אפשר להיות 24,000 תלמידי רבי עקיבא ולהישאר מוחין דקטנות, והתוצאה היא לא מה שאנחנו מכירים. ואפשר להיות רבי עקיבא. רבי עקיבא יש לו אופק ומחשבה. כולם מכירים את הסיפור של רבי עקיבא, נכון? אז רבי עקיבא בגדול, בכותרת, מוחין דגדלות. אז לכן זה ואהבת לרעך כמוך, אבל לא מתוך כי ככה נקנה עולם הבא. לא, ממש לא. אלא כי זה נכון. כל הפרטים הם חלק מכלל גדול. כל הפרטי ההלכה של רבי עקיבא, לכן הגמרא אומרת, משפט מבהיל, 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 מבהיל. משפט, זאת אומרת, יש רב שמעון ורב יהודה ורב יוסי ורב נחמיה, במילים אחרות יש משנה וגמרא וזוהר ומדרשים, נכון? זה רב שמעון, רב יהודה, רב יוסי, רב נחמיה, זה. וכולו עליבא די רבי עקיבא. כולם לפי רבי עקיבא, כולם תלמידי רבי עקיבא. והוא אומר לאשתו, שלי ושלכם שלה. למה שלי ושלכם שלה? כי מאיפה היא פעלה? אי אפשר להבין אותה, אי אפשר להבין אותה. בלי המושג הזה. אי אפשר להבין מה שהיא עשתה. רק לא מכירים את הסיפור של, נכון? בת קל בשבוע, מביאים לה, לבת של הגביר הגדול, את טובי התלמיד החכמים. היא אומרת לי, לא, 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 מה, היא מפונקת? מה, היא קטנונית? היא קצנת דעת? והיא לוקחת רואה, שאומר, מי תנתי בתחכם וישכנו כחמו? מה, היא מהמרת? מי עכשיו הבת שלו התחתן כמו שהיא עשתה? מה, היא טיפשה? מה קרה פה? ומה זה הלך לימד 12 ועוד 12? כאילו, מה יש פה? אי אפשר להבין אם לא מבינים את הדור, את השעה. היא נמצאת בשעת החורבן. היא רואה בעיניים איך, לא איך נשרפו, לפני שנשרפו, איך עתידים להישרף כבר האוצרות של אבא שלה. סוג של חוכמה כזאת, כמו רבי צדוק כזה, שהוא קולט כבר, כמו רבי יוחנן בן זכאי, הוא כבר קולט לאיפה הולכים. כמו גלות יהויכין, הם כבר קולטים לאיפה הולכים. הם מבינים שזה קמח תחון כבר. היא קולטת, זה הכל פה קמח תחון. זה כבר בית שרוף, נכון, עוד לא בא טיטוס ושרף, אבל זה ישרף. אני צריכה משהו גדול.
ענק. משהו מהזן של רבי עקיבא, שעוד לא היה. אז נגיד מהזן של הלל הזקן, של ישעיהו, של אברהם. להמשיך את הגודל, הבו גודל אלוהינו, התגדל. משהו גדול. מה אתה מביא לי? עד שבא רבי עקיבא, הוא ראה אותו, הוא ענק. נכון, הוא עדיין לא יודע כרוך טוב, אבל, אבל יש לו נשמה ענקית. יש לו מבט ענקי. הוא ענק. הוא עצמו עוד לא יודע. הוא עצמו עוד. הוא אפילו לא, הענק הזה לא מאמין בעצמו. והיא אומרת, אני צריכה להקים את עם ישראל. אני מוכן, בשביל זה מוכנה למכור את השערות שלי, ואני מוכנה בשביל זה לוותר על כל רכוש בית אבא, זה כסף קטן, זה אפילו לא כסף קטן, זה אפילו לא פרוטות, ביחס למה שאני הולכת לעשות. זה כלום, מה זה? מה זה רכוש בית אבא? מיליארד דולר. כלום, מה זה? הכל אפס. מה זה? מה פה? כבר רואה שזה קמח תחום. כבר רואה שזה בית שרוף. כבר רואה שזה... מישהו שקופץ, הוא לא שם לב שהוא... הוא בצניחה מהמגדל. הוא עדיין לא קרה לו כלום. אבל היא רואה שהוא בצניחה מהמגדל. והיא הולכת להקים את הכל מחדש. יש לה עין גדולה, כמו... זאת אומרת... רבי עקיבא אומר, למדתי ממנה מה זה עין גדולה. מה זה מבט גדול. למדתי ממנה מה זה מוחין הגדלות. למדתי ממנה איך מסתכלים על החיים. למדתי ממנה מה זה לזרוע. מה זה לנטוע, מה זה לגדל, איך מגדלים. למדתי ממנה מה זה סבנות, למדתי ממנה מה זה... זה הכל ממנה, זה המוחין הגדלות שלה. והכל, כולנו חייבים את הכל. זה מוכן לגדות ענקיים. שאלת משהו? כי הוא באמת היה גדול. הוא היה גדול. היא רואה שבאמת, ואהבת לך כמוך, הוא, זה הוא. יש בגמרא סיפור עליו, על רבי עקיבא. אני מספר אותו כי זה ככה שאלת, אבל זה באמת מה שנקרא מאמר מוסגר. יש סיפור בגמרא שהוא היה תלמיד, סיפור מוכר. השאילתות אומר שזה היה רבי עקיבא. הוא היה פועל אצל רב אליעזר בן הורקנוס. ויש שם סיפור מופלא קצת, שהוא עובד אצלו כמה שנים, אחרי כמה שנים הוא אומר לו, בערב השנה, כמדומני, אומר לו, שמע, עבדתי אצלך כמה שנים, תשלם לי את שכרי. אומר לו, כלום, מה אתה רוצה? מה, 3 שנים עבדתי, שכר? אומר לו, אין לי. עכשיו, רב אליעזר בן הורקנוס, כמו שתגידי, ביל גייטס כזה, אני יודע מה. יש לו הכל. ואומר לו, אין לך כסף? טוב, כנראה שיש לך קשה נזילות. אז תן לי אולי פירות, כאילו תשלם לי את זה בחפצים. אבל לא אין לי. מה זה אין לך? כאילו, מה זה אין לך? כל מה שהוא אמר לו, אמר לו, אין לי. 3 שנים עבדתי, אין לי? אני קמתי בבוקר, עבדתי לך בכל כוחי, אין לך מה לשלם לי? מה אני הייתי עושה? מה כולנו היינו עושים? היינו נופלים עליו, לא? הולך עקיבא לביתו בפחי נפש. במוצאי החג, בא רבי אליעזר בן הורקנוס, לבית של עקיבא, עם שיירה של חמורים, נוסעים, כל טוב. מביא לו, בעל שלנו את שכרו. הוא אומר, אבל לפני שאני משלם לך, אני רוצה לשאול לך שאלה. תגיד לי, כשאמרתי לך, אין לי כסף, מה אמרת? מה חשבת?
אומר לו, אולי עשית איזה עסק? קנית איזה אדמה? את כל המזומנים, את כל המזומנים שלך שילמת. אומר לו, העבודה ככה היה. נשבע לך ככה היה. וכשאמרתי לך, אין לי פירות וירקות, מה חשבת? אמרתי, בטח הם לא מאוסרים. כשאמרתי לך, אין לי סוסים וחמורים, מה חשבת? כשאמרתי לך, אין לי כלום, מה חשבת? אמרת, אולי קדשת את כל רכושך לשמיים. אמר לו, העבודה, אני אשבע, ככה היה. יש שם הסיפור, לא משנה מה הסיפור, עם הבן שלו. הוא כעס עליו, נדר, אחרי חזה התרת הדברים. אמר לו, ואתה, כשם שדנת אותו לכף זכות, יש לך, יש לך, כאילו, מה זה דבר? כך ידעו אותך מהשנה לכף זכות. זה היה כשהוא היה עם הארץ. מן עין טובה, אגב, בסוף הוא, היה, בסוף הוא למד אצלו. זה רב לזר הגדול, כן? הוא למד, בסוף הוא למד אצלו תורה. הרי זה, מי זה רבותיו של רבי עקיבא? רב לזר ורבי יהושע. אבל אני מספר את הסיפור כדי להבין ש... זאת אומרת, הוא היה אדם קטנוני, היה מתחשבן, שופט קוראים לו שיפוטי, נכון? נכנס לשון הרע, עין הרע, מחשבות רעות, זה... רבי עקיבא לא שם, גם כשזה נוגע לו אישית, גם כשהוא הולך הביתה בוכה. הוא לא נותן לעצמו ליפול. היא רואה את זה. היא רואה את זה ואומרת, זה עם ישראל. למרות שהוא בן גרים, זה עם ישראל. זה עם ישראל. ממנו יוצא עם ישראל. אני מוכנה להשקיע את כל החיים שלו, את כל, מה זה? באופן האמיתי, כשאנחנו עובדים היום, שנת תשע"ט, סוף ערב תש"פ. מה זה הרכוש של אבא שלה מול מה שהיא עשתה? זה אפילו לא... זה אפילו לא עסקה. כאילו, מה זה? כלום. דברים טלים. דברים טלים. זה להיות ענק. אני אספר לכם את זה, כי אני זכיתי לגדול בבית כזה. היו הרבה שנים שחשבתי שאבא שלי תמים. לא יפה לומר. אני יודע שזה לא יפה לומר. אני מתבייש לספר לכם, אבל ככה חשבתי. ככה חשבתי. אני יכול לספר לכם סיפורים, תצל לאוזניים לשמוע. אבל סיפור אחד, כדי לך להמחיש. אבא ישב 9 חודשים בכלא. לא נעים. זה היה בקום המדינה, כשבן גוריון רצה לעצב את המדינה, לפי דעתו, איך שהוא מבין, היה לו את הכוח ביד, מלך ישראל, והוא החליט כל מיני החלטות, שבבסיסם זה, בכוח נכפה פה מדינה מתקדמת, דמוקרטית, חילונית. וזה, אין לזה, גזירת הפאות, זה היה חלק מהמכלול. והייתה כמה חבורה של בחורים שהחליטו להילחם בזה. בכל מיני אמצעים, קשרים יותר וקשרים פחות. ונתפסו, נכנסו לכלא, ואחד מהם היה אבא, אחרי שהיה בכלא. יצא, אמר, אני לא שיניתי את דעתי. אני משנה רק את השיטות. אני ממשיך לחשוב, נכון. לא, לא אכנס לסיפור הזה, אבל כדי שהוא ייכנס לכלא, מישהו היה צריך להיות עד מדינה נגדו. עד מדינה. מישהו, עד נגדו. אחד מהחברים שלו בגד, ועד נגדו, ויצא ושלום. אתם מכירות מה זה עד מדינה. הדבר הכי בזוי. כן. בכלא באותם ימים, הם חטפו מכות. יש, ראיתי פעם עדות שהוא כתב, שהוא אמר לפני השופט, הוא אומר, דע לך, המכות שקיבלתי כאבו, יותר כאב לי, המציאות מהמכות. המציאות שגוזרים פאות, שמעבירים את עם ישראל לדת, שמייצרים חילולי שבת המוניים, שמנסים לגייס בנות בכוח,
היה מאבק, זה סיפור ארוך, לא ניכנס לו. טוב, יום אחד, לא זה הסיפור, זה סיפור רקע. יום אחד, עד המדינה הזה, דופק לבית של ההורים שלי, בדלת. אמא שלי פותחת. ראה אותו, הכל צף לה. אבל אמא שלי היא אריה, לביאה. שואלת אותו, כן, מה אתה רוצה? אז הוא אומר, באתי להזמין את הרב לברית, יש לי, נולדתי בן, אני רוצה שהרב יהיה סנדק. אמא נכנסת לרב, אומרת לו, כך וכך. כך היא סיפרה לי. לא, לא עומדת בזה. הולכת לחדר, נופלת. אבא מקבל אותו, מאיר לו פנים, מדבר איתו, שומע אותו, מה אני אבדוק ביומן, להסתכל, כאילו כלום, כאילו כלום. משלח אותו לבית, כולו מחוייך. היא מספרת לי, אחר כך אומרת לי, איך עשית את זה? איך הצלחת? איך לא תפסת אותו בצוואר ועפת אותו החוצה מהחלון? חצוף. לפחות, יש איזה מינימום, לא? כן. מה? יש איזה מינימום. תבוא, תבקש סליחה, תתנצל, לא יודע מה, אתה יודע מה עשית? מה? מין יכולת כאותי שאני, בעיניי, היא לא באה ביום אחד, היא באה בעבודה של שנים. בעבודה הגדולה של שנים שנקרא לזה תשובת התאה, שמביאה את התשובה אליה. יש לי עוד סיפור, מאיפה הוא למד את זה? היה לו דוד. אני אספר לכם את החוויות שעיצבו את החיים שלי. אני אנסה להעביר לכם אותם. שיהיה לכם אותם גם כן. דוד, הוא היה אח, yes, אח של סבתא שלי. קיצור, דוד של אבא. קראו לו הרב יהודה צדקה, לא יודע אם שמעתם את שמו או לא שמעתם. הוא היה שנים ארוכות ראש ישיבת פורת יוסף. אפשר לומר, אני יודע מה, כל ראשי הישיבות שאתם מכירים למדו אצלו, מעולם הספרדי למדו אצלו, הרב עובדיה יוסף למד אצלו, הרב בן ציון אבא שאול למד אצלו, אבא למד אצלו, גידל דורות של ראשי ישיבות, של תלמידי חכמים. אדם מדהים, בשבילנו היה כמו סבא, בשבילי. הסבא שלי, אבא של אבא, לא ראיתי אותו, הוא נפטר לפני שנולדתי, אז הוא היה כמו הסבא שלי. היה גר בבית, בנות של, לא יודע, של 20 מטר אני חושב. בית הכי קטן. הכי פשוט שבעולם. אבל הוא היה גם אדם נמוך. כאילו, מה זה? 1.70 מטר, 1.60 מטר. אבל הוא היה ענק. סיפור קטן להמחיש. סיפור שהיה בצפת. הוא היה כל חייו. כל חייו. חוץ מזה שהוא היה ראש ישיבה, הוא היה כל חייו הולך פעם בשנה לצפת, מסתובב, בא לצפת, קם מוקדם הבוקר, הולך לבית הכנסיות, לדבר עם האנשים, לחזק אותם, לרומם אותם, ככה הולך לצפת, לאילת, מסתובב ברחבי הארץ. ויום אחד הוא מצא פה איזה יהודי בצפת, קראו לו לוי, אמר לו, צריך להקים פה תלמוד תורה. אין פה תלמוד תורה. הוא התחיל להקים תלמוד תורה, ותלמוד תורה קם. וכדי לפנס תלמוד תורה, צריך תקציבים, לא היה תקציבי מדינה, אני עושה כל פעם לחוץ לארץ, אוסף מכל מיני גבירים כסף, בא, תלמוד תורה התפתח, הצמח, גדל,
יום אחד הוא חוזר מחוץ לארץ, הבחור הזה, קראו לו לוי, הוא חוזר, אשתו אומרת לו, תשמע, איך היה הנסיעה? הוא אומר, אדם מצוין, הצלחתי לגברים תרמו, אפשר להחזיק את הדמות תורה עכשיו עוד חצי שנה. היא אומרת לו, ומה יהיה עוד חצי שנה? הוא אומר, אני צריך לנסוע שוב. היא אומרת לו, אני מצטערת, זה למעלה מכוחותיי. לא מסוגלת. קשה? אתה לא בבית, ילדים, אני לא עומד בזה. לא יכולה. תמצא פתרון אחר, אני לא יכולה. הוא הולך לרב צדקה, אומר לו, ראש הישיבה, אשתי לא יכולה, קשה לה, אמר, צודקת, מה אפשר לעשות? מה יהיה? שגמר, הכסף תבוא אליי. טוב, חצי שנה עוברת, סך הכסף נגמר, הוא עדיין עם אחריות, איך החזיק את המלמדים בלי לשלם להם? אז הוא הולך לרב צדקה שוב, אומר לו, כבוד הרב, מה אני אעשה? אומר, נגמר הכסף. אז הוא אומר, תיסע לחוץ לארץ. אומר, אשתי לא מרשה. אז אתה לא יכול לנסוע. אז מה אתה עושה? תסגור את הלמוד תורה. אומר לו, אי אפשר. תסגור את הלמוד תורה. כל הדור הבא תלוי בזה. אז תסגור את הלמוד תורה. אומר לו, אי אפשר. אז מה אני אעשה? לא ישלם למלמדים? אומר לו, גם זה אי אפשר. אז מה אני אעשה? הרב צדקה יושב, חושב קצת. אומר, לך הביתה. דבר עם אשתך. תן לי לדבר איתה בטלפון. טוב. חוזר הביתה, מדבר עם אשתו, קשור לרב צדקה, אומר, הרב צדקה דבר איתך. היא מדבר איתם לרב צדקה, שתי דקות, התחל לבכות, אומרת לו, סע. סע, הכל בסדר. מה אמר לך? למה? אני לא יכול לומר לך. מצטערת, לא יכול לומר לך. סע. נוסע, חוזר. תלמוד תורה, הוא קיים פה בצפת ענק. אחרי פטירתו של הרב, היא אומרת לו, אני יכול לספר לך את זה עכשיו. הוא אמר לי, תראי, אני כבר מבוגר, אני ראש ישיבה כבר אולי 40 שנה, אולי 50 שנה, יש לי הרבה תלמידים, ראשי ישיבות, תלמידי חכמים, כנראה שיש לי עולם הבא. קשה לך. אני מבין. ממש קשה לך. אני לגמרי מבין. דורשים ממך משהו שהוא למעלה מכוחותייך. אבל אין ברירה. ואת מבינה מה החשיבות. אומר, תקשיב, בוא נעשה עסק. מתנאי שאת לא מספרת לאף אחד. בני ובנך, אני נותן לך חצי מהעולם הבא שלי. צדק או לא? היא עשתה עסק טוב? מה? הוא צדק או לא צדק? אדם מפסיד חצי מעולם הבא שלו? כל החיים שלך עבדת בשביל זה. מה אתה מוותר על זה ככה? מה המחשבה שעמדה בבסיס האמירה הזאת? העולם הבא שלי הוא כלום. מול התפקיד להקים את עם ישראל. אני מוכן לוותר עליו. קח את הכל. אתם מכירות את הסיפור על הבעל שם טוב? עם האתרוג? לא מכירות את הסיפור? יש סיפור מפורסם על הבעל שם טוב, שפעם אחת תלמידיו חיפשו לו אתרוג, לא מצאו. מישהו אמר, היה לי מישהו אתרוג יפה, מהודר וזה. רצו לקנות, ואז כאילו. אמר, אני מוכן למכור את האתרוג תמורת
אם זה בשביל הבעל שם טוב, תמורת עולם הבא של הבעל שם טוב. תלמידים, לא, לא, הוא בסדר, מסכימים? בא לו בעל שם טוב, תביא אותו את רוג, הוא שמח, פחדו לומר לו מה התנאי. כשאמרו לו מה התנאי, הוא שמח עוד יותר. מה, אני מקיים את המצווה של עולם הבא? אני מקיים את המצווה, כי השם רוצה. אני מוכן לוותר על העולם הבא שלי. זה בנות מוכין דגנות. זה להבין מה התפקיד שלנו, אבל זה יסביר לנו קצת איך כשרבי עקיבא סרוקים בשרו בסוכו של ברזל, אגב ביום כיפור, איך הוא צוחק? הוא צוחק. למה הוא צוחק? מאוד פשוט. הוא רואה, הוא זה שרואה את הילדים משחקים ברחובותיה. אז מה הוא רואה? הוא רואה את מלכות האלילות של רומא כעשן תכלה, כמו שאנחנו רואים בימינו. הוא רואה ילדים משחקים ברחובותיה של ירושלים, רואה את ירושלים מלאה תלמודי תורה, מלאה ישיבות, מלאה אולפנות, מלאה מדרשות. הוא רואה אתכם, הוא צוחק. למה הוא לא יצחק? יש בעולם בית מדרש ללימוד אלילות? ברומא? יש דבר כזה? יש. אין. אז הוא צוחק. לא, אתה יושב עכשיו, מנופח כולך את אורנוסטרופוס, חושב את עצמך מלך העולם, אתה לא מבין כמה אתה ליצן. אתה פשוט ליצן. זה אפילו לא מוכרים דקטנות, זה כלום, זה אפילו לא מוכרים דפצפנות, זה כלום. כלום, זה כלום, זה כאבק. כלום. כעשן תכלה, כלום, מה זה כל המלכותו, כלום, סתם, מתנופחים מעצמם, משחקים בנדמה לי. זה המוכן לגדלות. ויש, יש מוכן לגדלות. ובנות אתם צריכות להיות עם מוכן לגדלות. זה התשובה של ראש השנה. אז להיות, רק להיות עסוקים בזה. איך אנחנו נהיה במוכן לגדלות? איך נהיה? כמו הענקים האלה. ואפשר להיות כמו הענקים האלה. זהו. אז אני מאחל לכם כולכם, שיהיה לכם שנה טובה. שתהיו גדולות. שיהיה לכם לב גדול. מחשבות גדולות. מעשים גדולים. שתהיו כמו בנות ראויות לאברהם ושרה. לרבי עקיבא ותלמידיו, לבעל שם טוב ותלמידיו, כל הצדיקים הגדולים ותלמידיהם, ותהיו בעצמכם כאלה, שנה טובה ומתוקה.